אז שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט שנינו יחד וכל אחד לבד, הפודקאסט שמדבר אל בעלי העסקים. וכמו כל פרק אני מארח גם בפרק הזה בעל עסק שיספר לנו וישתף אותנו בדרך שהוא עשה, במה הוא נותן לעולם, במה הוא רוצה להביא לעולם, אבל בעיקר על עצמו. ובפרק הזה אני נרגש לשתף ולארח איש מאוד מאוד יקר, אופק אשכנזי. שלום לך אופק. שלום גיא, מה שלומך? ברוך השם, תודה. שבוע טוב. מעולה. איזה כיף. אז קודם כל אני אפתח בזה, תודה רבה שבאת להתארח בפרק הזה. שמח להתראות. אני הכנתי אותו בקטנה, אבל אמרתי לעצמי שאני הולך ואני מדבר איתך, כי יש לנו מכנה משותף שתכף גם נפתח אותו, מאוד מאוד גדול, ואני הולך מה שנקרא להיות רקורד, פלאג אנד פליי, בסדר? פלאג אנד רקורד, מה שנקרא. אבל לפני כן בוא נציג אותך, כי יש המון להציג אותך ואני אפילו לא יודע כמה מתוך זה אני אספיק, ואם אני מחסיר משהו אז אתה מוזמן להגיד. אוקיי. אז אופק אשכנזי הוא מרצה, למה הוא? אתה מרצה, אתה מטפל, אתה מפתח שיטת הניצוץ, שהיא שיטה שמטפלת באופן מיוחד, באופן ייחודי, פה תקן אותי, בנפש האדם, על בסיס תורתו של הבעל שם טוב, נכון? זה חיבור אתה בין גם הבעל שם טוב לתיאוריית ההיקשרות בפסיכולוגיה. טוב, ואני אומר, מצד אחד הבעל שם טוב, מצד שני בתיאוריית ההיקשרות של הפסיכולוגיה של באואל, נכון אם אני טוען, אם אני זוכר? בולבי. בולוויל, ואתה מגדיר את עצמך שסיפור חייך הוא, הנה הנושא המשותף שלנו, הוא סיפור של בדידות. נכון. כן, אני בעצם המון שנים, כמעט יותר מ-30 שנה, הרגשתי את עצמי את האדם הכי בודד בעולם. אז ככה אני הגדרתי את עצמי. ותמיד הרגשתי, גם כשהייתי, אתה יודע, מוקף בחברים, בני משפחה, שיש בתוכי איזה גרעין חי, גרעין רוטט של אישיות, שהוא מוסתר, שהוא לא מוכר לא לי, לא על ידי אחרים, ושהגרעין הזה, גם הרבה לפני שנכנסתי לעולם המודעות וההתפתחות האישית והריפוי, משהו בי הרגיש עוד כנער, עוד כבחור צעיר, גיא, שזה האני האמיתי שלי, ושכל השאר זה מין סוג של מלבושים שאני לובש, תפקידים שאני לוקח, התנהגויות שאני מתנהג. ובגיל 25 פתחתי ספר שנקרא אבא אז עשיר. רגע לפני, אופק, רגע לפני שאנחנו צוללים, אני פותח כל פרק בשאלה לאורח או לאורחת שלי, אז מי זה אופק אשכנזי? וואו. יש לי משפט שאני כותב בספר, שהייתי האדם שעשה הכל כדי לצאת זכאי בדין, ולצאת מחוויה כזאת של להיות חייב להיות בסדר. והיום אני אומר, אני בסדר מעצם קיומי, כלומר, אני טוב מעצם קיומי. אז זו התשובה שלי למי זה אופק. זה שעבר מלהיות, להוכיח שהוא בסדר, שהוא טוב, שהוא ראוי להתקיים, לזה שהוא פשוט קיים וזה טוב. אז אפשר להגדיר את זה מאופק המרצה לאופק המרוצה? אפשר גם לקרוא לזה ככה, בהחלט. אוקיי. אז בוא תיקח אותי רגע לשנים האלה של התחושה הזאת של, כמו שהגדרת, מסכות ומלבושים, ואיך מרגישים שאנחנו מרצים אחרים? זה, הייתי קורא לזה שהיה לי שתי אנטניות ענקיות מעל הראש, אוקיי. שקולטות כמו שבגבול הצפון, כן? המודיעין הזה. מה רוצים ממני? מה צריכים ממני? איזה מילוי אני יכול לתת לחסר של אדם שעומד מולי? ולמדתי איפשהו בגיל 5 להפעיל את האנטנות האלה, וממש להתמסר לחוויית חיים שאני זה שממלא. אני זה שאפשר לסמוך עליו. אני זוכר, חבר טוב שלי הביא לי באזור גיל 11 כרטיס כזה עם שמות. והיה כל מיני שמות שמה זה אומר. אז היה כתוב אופק, זה שאפשר לסמוך עליו. אוקיי. אז זה נבואה שמגשימה את עצמה או זה המהות? גם, אני חושב גם וגם. כי יש המון ברכה בזה, אבל זה שאני רואה את מה מישהו צריך, כלומר, פיתחתי קשב ואינטליגנציה רגשית ונדיבות לב, המון המון תכונות נפלאות, מידות נאצלות, רק שהם שימשו אותי כדי להרגיש משהו, להרגיש שאני ראוי לאהבה, להרגיש כי מעצם היותי לא הרגשתי ראוי לאהבה, לא הרגשתי ראוי לקיום.
הרגשתי שאני שווה כשאני נותן ערך, אז אני שווה, אז אני טוב. וזאת חוויה של בדידות, כי פשוט את עצמי, את המקום החשוף, הגרעין החי הרוטט הזה של עצם היותי, לא הייתי איתו, וגם לא הרגשתי שאף אחד לא נמצא איתו. אז זה היה ממש כמו הרגשה ש... של להיות לבד בעולם, כי תמיד האהבה שהרגשתי תמיד הייתה בתנאים, בעצם. אז אתה לוקח אותי ישר, אתה יודע מה, אפילו לתחילת הדרך, לעצם היותנו ממש תינוקות קטנים רכים, ואתה מחבר אותי באמת לתיאוריית ההיקשרות, כאילו הבדידות, ותכף אנחנו נדבר על זה, כי זה באמת הנושא של הפרק שאמרנו שנדבר עליו, אבל למעשה הבדידות הפרטית, בסדר? היא מתחילה משם? בוודאי. זאת אומרת, זה ממש אני חושב באזור גיל חצי שנה, שאנחנו כתינוקות מתחילים לקבל איזושהי מודעות לכך שאני ואמא זה גוף נפרד. זאת אומרת, יש את אמא ויש אותי, ואנחנו לא אותו אחד, אלה זרעים של מודעות לאיזושהי נפרדות שנמצאת. ואיפשהו באזור גיל שנה כבר מתחילה להיות איזושהי הוויה שאומרת, הנה אני, זה הגוף שלי, הנה אמא, זה הגוף שלה, הנה אבא, זה הגוף שלו. וזה לזרעי נפרדות מסוימים, שבעולם שאנחנו גדלים, אני לא יודע באיזה סביבה אתה גדלת, אבל זה בגדול היה דור די הישרדותי, ההורים שלנו, ובא ילד לעולם, והוא רואה, דרך הלב שלו הוא מבין הכל, גם אם זה לא בשכל. ואת הלב רואה, והעיניים מסתכלות ככה על אמא, ואנחנו רואים את החסר, כן? מתי אבא עצוב, מתי אמא באיזשהו פחד, או באיזשהו ייאוש, או באיזשהו חוסר אונים. ואני יכול להגיד שהלב שלי רצה לצאת מגדרו, לעזור להם, למלא את החסר. ואז הדבר הזה שהתינוק או התינוקת שאנחנו, כבר באזור גיל שנה, שנה וחצי, מתחילה המחשבה איך אני יכול לשמח. וזה כמובן זרעים, אבל בגיל שנתיים, שלוש, ארבע, אחר כך מתפתחת אישיות של ריצוי, שכשאני מרגיש את האחר מרוצה, אז נשאר לי פירורים של שמחה, של קיום. כשאני מרגיש את האחר אוהב את עצמו, אז אני מרשה לעצמי לאהוב את עצמי. אז למעשה מה שאתה אומר זה שכאילו כבר מגיל הצעיר אתה הרגשת כאילו שאתה בהיפוך תפקידים, זאת אומרת אתה צריך למלא את התפקיד הזה של הבן של האמא, של ההורים והבן של האמא, ובמקום אני לא מאשים פה, בסדר? אבל זה במקום שהאמא תבוא ותגיד רגע אתה הבן שלי, זה אותו משפט אבל מהצד השני, הנה אמא אני הבן שלך, הנה אני פה. אז כמובן שאחד זה לא שחור ולבן, כן? יש פה בתוך זה הרבה אפור. אפשר להגיד שכמובן, כמו המון המון ילדים, הצרכים הפיזיים, כן? אוכל חם וקורת גג ובגדים וחינוך היו שם, ברוך השם. זה לא מובן מאליו. אבל המובן הרגשי של מי יודע את הלב שלי, מי מתפעל ממני, מי שמח בי, מעצם היותי, לא מהתכונות שלי, לא מזה שאני יפה, חכם, רגיש, נדיבה, עוזרת בבית, מצטיין בלימודים, כל הטייטלים האלה, בסדר? כל המלבושים האלה. מי שם מתרגש מעצם היותי. ושיהיה ברור, גם ההורים שלנו וההורים שלי כמקרה פרטי, אף אחד לא יתרגש מעצם היותם, בסדר? אז מה שהם לא קיבלו, הם לא יכלו להעביר הלאה. זאת אומרת, זה פצע שעובר בין הדורות, שהחיים היו הישרדותיים, כלומר, תשמח בזה שאתה נושם, אבל מי היה שם להתפעל? בעצם איתי לא היה שם את הדבר הזה. ואז מתפתח הדבר שהוא מאוד מאוד נפוץ, שנקרא ילד הורי. ילד הורי בעצם נשמה שהגיעה לעולם במודעות, ברמת מודעות יותר גבוהה, שמבין ומכיר בזה שהכל פה זה אהבה, אבל איך זה שבבית אין מספיק מזה? אז אני אהיה אור האהבה, אני אמלא, אתה חסר ברגש, כן? לא שהתחלתי להכין ארוחות. ברגש אני ממלא את החסר בחלל. זאת אומרת, מכיוון שבאתי מעולם עליון שבו הכל זה אהבה, אבל פה, בבית שלי, עם ההורים שלי, עם האחים שלי והאחיות, אני לא מרגיש את האהבה בוערת, אני מרגיש רגשות אחרים בבית, בסדר? צרימות יותר. אז אני זה שאביא את האור של האהבה, ומכאן התפתח המושג שאני מתרגם אותו כילד הורי. זאת אומרת, ילד שהוא מהווה איזשהו רחם להורה, להרגיש אהוב, להרגיש רצוי, להרגיש שמח. והרגש הזה, אני עושה איזושהי קפיצה בדורות, הביא אותך
לעטות את המלבושים האלה ולהתכסות בשריון, כמו שאני קורא לו, ולהרגיש שם את הבדידות הזאת? הבדידות היא בסוף תוצאה של שנים על שנים שבהם הייתי מסור לצרכי האחר, ולא לרצות באמת אותי או לגלות אותי, אלא תמיד להסתפק בזה שיש לי עיניים מאשרות. ואז התפתחה באיזושהי התמכרות לאישורים מבחוץ. וזה ממש, אתה יודע, גיא, זה התמכרות לכל דבר, כן? אנחנו יודעים על אנשים שמכורים חס ושלום לסמים או לאלכוהול, כמה זה קשה. והתמכרות לאישורים מבחוץ, וואו, הייתי אומר שלקח לי הרבה שנים של מודעות, אני עדיין עובד על זה, לצאת ולהיגמל מההתמכרות הזאת. אז אני רוצה לשאול אותך, אם אתה אומר שזה התמכרות לאישורים מבחוץ, אז לכאורה זה מנוגד לכל הנושא הזה של הבדידות, כי בבדידות אני לכאורה כאילו מוקף בהמון המון, לא כאילו, אני מוקף בהמון המון אנשים, אוקיי? אבל אני מרגיש שם את הלבד. ומה שאתה בא ואומר, אני הייתי מכור לצורך הזה של החיזוק החיצוני. אז זה לא בדידות. אז איפה הדיסוננס פה? כי זה לא משנה כמה אני אקבל אישור מבחוץ, כל עוד לא השארתי את עצמי מבפנים, משהו תמיד יישאר שם רעב. זה כמו לאכול אוכל שלא באמת משביע. זה אור שנכנס לכלי שהכלי לא יכול להכיל אותו בכלל. לכן אני קורא לזה בדידות, כי כל עוד אני לא מלא בתוך עצמי, ואני לא אוהב את עצמי, זה לא משנה כמה אנשים, בדרך כלל יש אנשים שלא מוקפים באף אחד, נמצאים באיזה דירה, אתה יודע, אחרי גירושים, או דברים לא נעימים כאלה. וזה לא משנה, מוקף או לא מוקף, החוויה היא חוויה פנימית. בדידות היא תמיד קודם כל חוויה פנימית. אז תן לי רגע את ההגדרה שלך. אני חייב להגיד לך, אני לפני שבוע, שבועיים בערך העליתי איזשהו פוסט עם שאלה, מהי בדידות? אני בא מהמקום הזה של הבדידות העסקית, ושאלתי את זה בהתכווננות לבדידות העסקית, ושאלתי את השאלה, אתה יודע, פשוטה, מה ההבדל, או מה בין יותר נכון, לא רציתי לציין את המילה הבדל, מה בין בדידות פרטית לבין בדידות עסקית. והתשובות שקיבלתי שם, רובם בניתוח כזה, זה שזה, בתכל'ס זה אותו דבר. ואני יודע שגם אתה מתעסק בזה, ומן הסתם גם בטח אתה חקרת את זה ושאלת את זה, אז מה זה בדידות לפי הגדרה שלך, אופק? אז פה זה, באמת, אם התחלתי להגיד שהבדידות היא הוויה פנימית, נשאלת השאלה מה קורה לנו בפנים עם הדבר הזה, כי רוב האנשים שאתה שואל אותם על בדידות, אז הם מחפשים חוויות שהרגישו לבד בין אנשים. אני אומר שבדידות היא כשאתה מרגיש לבד בתוך עצמך. זאת אומרת, אז איך מרגישים לבד בתוך עצמך? הרי הדיסטוננס שלנו, אתה יודע, המוח שלנו בנוי כדי להגן עלינו, במקום הזה של אוקיי, אני מרגיש לבד עם עצמי, אני יודעת, אני מרגיש את הרגש הזה עולה כאילו מהקישקע, מהבטן, אבל אז המוח אומר, לא, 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 עם כל מיני תירוצים וכאלה, שוב, המטרה שלו היא לבוא ולהגן עלינו, אבל אני באמת לא יכול לשפוט את עצמי בטהרה מלאה, אוקיי? ולהגיד, אני בודד, צריך המון המון משאבים, המון המון כוחות, ואתה יודע מה, אפילו מעבר, אני צריך להיות כלי מלא, כמו שאמרת מקודם, כדי לבוא ולהגיד, אני בודד. כלי ריק לא יכול לבוא ולהגיד את זה, או כלי חסר. אז באמת אתה דיברת על הריק, אני רוצה רגע להתעכב על זה. בעצם החוויה שאנחנו מכירים מתחילת ימינו כאן על הארץ הזאת, זה שמשהו ריק לנו, איזשהו חוסר, ואנחנו פונים לעולם למלא אותו. זאת אומרת, כי ראינו את ההורים שלנו עושים את זה, כולם עושים את זה. אתה פשוט רגיל לפנות אל החוץ למלא את החסר הזה בפנים. ובאמת כל עוד אדם עושה את זה על אוטומט, ככה מרגיש את הריק, פונה החוצה למלא, המילוי מגיע, זה מרגיע לכמה דקות או כמה שעות או כמה ימים, ואז חוזרת תחושת הרעב, או החוסר או הריק הזה. ובאמת רק כשאדם הוא מסכים להקשיב לריק הזה, לכבד אותו במפגש, לא לחסות עליו ישר עם שמיכת המילוי מבחוץ, אז אדם מתחיל להכיר את המערכת הפנימית שלו, להכיר את הנפש, להכיר את המפגש בין הנשמה ובין הרוח, תכף נדבר על החלקים. וכשמתחיל מפגש כזה, אז מה זה בעצם להיות בודד? זה ההסכמה להגיד, בתוכי אין איזושהי מחויבות עמוקה לעונג, להרמוניה, לפריון בין החלקים שלי. יותר מדי העיניים שלי יוצאות החוצה
להתחבר להוא, להתחבר להיא, לעשות הזדמנות כזאת, להוציא מוצר כזה, להקים לעצמי משפחה כזאת. אבל גם אם נשיג את כל הדברים האלה, ובסוף המערכת יחסים הפנימית שלי היא חלשה בתוך עצמי, אני אגלה והיקום לא יוותר לי. כי באמת החוויה של העולם היא לא בחוץ, היא בפנים יוצאת החוצה, וחוזרת פנימה ויוצאת החוצה, כמין ריקוד כזה. אז תסביר לי, אתה יודע, כשאנחנו אומרים, יכול להיות שבאמת, אני שבוי באמת בקונספציה שקיימת היום בעולם, בסדר? וגם העולם הגדיר היום את הבדידות כתופעה אנושית בכלל. זאת אומרת, סוף סוף בא הארגון העולמי, בסדר? לא רוצה לקרוא לזה הארגון העולמי לבדידות, אולי יקום גם ארגון כזה מתישהו. ארגון הבריאות העולמי. ארגון הבריאות העולמי, אבל ארגון הבריאות העולמי כן הגדיר את הבדידות כתופעה אפילו מסוכנת יותר גלובלי. משאר מחלות. כן, איום גלובלי לאנושות. אוקיי, כאיום גלובלי אתה אפילו אומר. כן, זו הייתה הכותרת שראיתי בארץ, איום גלובלי, אני בהחלט לא הייתי צריך את הכותרת הזאת כדי לדעת את זה, זאת אומרת, פעם אפשר היה להגיד שבדידות תוקפת את גיל הזהב, או אנשים שנשארו לבד מכל מיני סיבה, זרוקים באיזה דירה, בסדר? היום אתה יכול להסתכל על ילדים בני 12 או 11 או 10 בגן המשחקים, וכל אחד עם הטלפון שלו. ואני שואל להורים, מה אתם חושבים שהם לא סובלים מבדידות? איך אתם קוראים לחוויה הזאת? אתם רואים אותם, כולם עם הפנים שלהם זורחות והם שמחים? אבל הנה שם קופץ האוטומט, לא, הוא משחק עם חברים, אז נכון, הוא מול המסך. אין ספק, בסדר, שלא יבינו אותי לא המאזינים שלי ולא המאזינים שלך, אין ספק שמול המסך זה בדידות, או המסך מהווה מפלט לבדידות הזאת. אבל כשאתה שואל את ההורים בגן המשחקים, אתה גם יכול לראות את ההורים שיושבים על הספסל, ופעם יצרו אינטראקציה, פעם הגן משחקים היה מקום מפגש, היום כל אחד לוקח את המכשיר שלו, תופס קצה בספסל, והוא עם עצמו פשוט מחכה שהזמן יעבור, מפעיל את הסטופר, שעתיים או חצי שעה בגן משחקים, ויאללה הביתה. נכון. אז כולנו למעשה בודדים. והבדידות הזאת, אתה אומר, והבדידות הזאת למעשה, אתה אומר, היא מגיעה בכלל מבפנים, זאת אומרת, או מבחוץ. בוא תתקן אותי פה, כאילו, איפה הבחוץ ואיפה הבפנים שלך? העולם החיצוני, העידן הטכנולוגיה המואץ שאנחנו חווים, הוא בוודאי מטפח, הוא מעודד את זה, אבל שלא נתבלבל, יש לנו מקור פנימי, וגם האחריות שלנו, כי אם זה בחוץ, אז וואלה, אולי נצא להפגין, אולי נסבול בשקט, אבל העולם, ככה העולם, כן? זה גדול עלינו. אבל אני לא מתכוון לפתור אף אדם מהאחריות. זאת אומרת, אנחנו אחראים לבדידות, ואני גיליתי את זה על בשרי, כן? בתור מי שנרפא מבדידות קיומית. זאת אומרת, למדתי לקחת אחריות על המצב שלי, על ההתמכרות שלי לאישורים מבחוץ, על זה שתמיד ראיתי את עצמי בעיני האחר ולא ראיתי אותי. וברגע תדייק אותי רגע במקום הזה, אופק. כן. איך אתה זיהית או נתת לעצמך את הכותרת, אני בודד? עוד לפני השלב הריפוי, תכף נגיע לזה, אבל בשלב ההבחנה, כדי לבוא ולהגיד, הנה אני בודד. טוב, זה בא כמה שנים אחרי שהתחלתי באמת להתפתח וללמוד, ואני זוכר שהייתי עסוק בשנות ה-20 שלי בהגדרה של עצמי כחסר ביטחון, וניסיתי ככה לטפל בזה, לקרוא על זה, הלכתי לטיפול. לקח לי כמה שנים להבין שבאמת אין מושג כזה באמת חוסר ביטחון. זאת אומרת, כאילו, חשבתי שאני חסר ביטחון עצמי, ואז גיליתי שאני פשוט לא עצמי, אין לי תחושה של עצמי, אז בוודאי שאין לי ביטחון. אתה מבין את הניגוד פה? כאילו, ברגע שיש לי את עצמי, אז יש לי ביטחון, אבל אם אין לי את עצמי, אני יכול לנסות להשיג ביטחון מבחוץ, אבל זה לא באמת... ומה אתה בא ואומר לאלה שאומרים, אני אהיה את עצמי ברגע שיהיה לי ביטחון? כאילו, הם הופכים את המשוואה הזאת. זה תמיד יהיה מבחוץ, וברגע שזה מבחוץ, אין לך את המצאת הפנימי, אתה יודע זה כמו מישהו שקונה איזשהו חפץ והוא שומר עליו מכל משמר, רק שלא יישבר. למה? כי אין לו דרך לתקן את זה אם זה יישבר. ככה אנשים שרבים בזוגיות חושבים שהזוגיות נגמרה כי הם רבו, כן? אבל ברגע שיש לי את היכולת לתקן, זאת אומרת, יש לי את המצאת הפנימי להדליק משהו שנכבה, אז זה אמיתי. כלומר, איך יהיה לך ביטחון אם אין לך את העצמי שלך? מה זה נקרא ביטחון עצמי אם אתה לא באמת אוהב ומקבל ומבין ומכיר את העצמי שלך? אני יכול לקחת אותך רגע לענף חדש,
בטח. כי דיברת פה מקודם על זוג שמתגרש כי הם רבו ואין להם את עצמם במקום הזה, וזה מקשר אותי ישר למרכז שלך, לקשורים, בסדר? לבית קשורים אני קורא לו, שאתה מטפל שם גם בזוגות, גם בבודדים, ויכול להיות שמהמקום הזה, זה פשוט, של רגע שאין לי את עצמי, אין לי את הביטחון שלי שאני, ואני גם יכול לא להסכים, ואפילו לריב עם בן או בת הזוג שלי, ודווקא בעידן של היום, שאתה יודע שכל מריבה הכי קטנה, זה יאללה לרבנות או יאללה לגירושים, כי אין לנו את עצמנו, כאילו אנחנו עוד פעם, אני מנסה לקשר את זה ולראות, אין לנו את עצמנו כי אנחנו תלויים בחיצוני בעיקר. אני אומר שהחוויה הזאת היא שמישהו יכול לאיים לי, לאיים עליי, על הנפש שלי ולפגוע בי כזה, אני לא אתן שזה יקרה. וגם אנשים שנשואים הרבה שנים, כל אחד רגע שומר על עצמו לא להיות חשוף עד הסוף ולהרגיש. למה? כי ברגע שאני שומע ביקורת ממישהו אחר, זה פוגש את הביקורת שיש לי על עצמי, והרי בדידות וביקורת הולכות יד ביד, לצערי. כי מישהו מאשר לי בעצם את מה שאני באמת חושב על עצמי, וזה מה שמפעיל אותי, וזה מה שקשה לי. כשהורה מתעצבן על הילד, בדרך כלל מה שמצאתי, לפחות לעצמי ולהורים שאני מלווה אותם בקורסים ובהדרכות וגם בקליניקה. מה שבאמת מפעיל אותי זה איך הוא מעז להתנהג ככה. הרי אני לא הרשיתי לעצמי כשהייתי ילד. זאת אומרת, המקום הזה זה סותר תבנית שיש בתוכי, שאני רואה פתאום מישהו יוצא לחירות או מרשה לעצמו לעוף על עצמו. זה הרי פוגש אותי ומפעיל אותי בכל המקומות שבפנים לא היה מותר לי ואני אסרתי על עצמי. אז במקומות האלה אדם בודד מתוך עצמו, מפני עצמו, מסתיר את עצמו מעצמו. וזה שורש באמת להרבה מאוד מהסבל והמצוקה שיש לנו. וגם אנשים שמקימים עסקים, זאת אומרת, אני לפחות מצאתי את זה בעצמי. זאת אומרת, רציתי מאוד להתחבר לבני אדם ולהיות עם בני אדם ולעזור לבני אדם, אתה מבין? כשאני מסתכל על עצמי לפני 11 שנה שהקמתי את העסק, 12 שנה, עבדתי בחברת ביטוח. והתעסקתי מול אקסלים כל היום, אתה מבין? כן. וידעתי בזמן אמת, עוד לפני שהתפתחתי, שאני מפעיל אולי 5% מהעצמות שלי במקום העבודה. וזה, הרגשתי שאני חי מת שם. מה הרגשת שם? אל תגיד לי הרגשתי בסדר, גם אתה יודע, יש עכשיו הרבה אנשים ששומעים אותך ואומרים, הם יושבים כרגע במשרד שלהם או בדרך למשרד שלהם והם שומעים את הפודקאסט הזה ברכב, והם אומרים, הנה הוא נגע בי. אני הולך למשרד, לחברת הביטוח שלי, אוקיי, או לסוכנות שלי ועובד מול המחשב, אבל אני לא מרגיש שאני ממלא או מנצל את מלוא הפוטנציאל. הנה המשפט הקלישאתי, הוא לא מנצל את מלוא הפוטנציאל שלו, שאני שומע מכיתה א' כבר, או אפילו מהגן. כן. אז באמת... איך חיים עם התחושה הזאת? זאת אומרת... קודם כל, זה בוודאי מורכב, ואין כאן הוראות עשה ולא תעשה. כל אדם יש לו את המסע שלו לעבור, זה ברור. אבל לא להסתיר את התחושה של הריק. זאת אומרת, לא לברוח ממנה. גם לא לנסות לנחם את עצמך בפרסי ניחומים או בשעון זהב או בחופשה שנתית. אם יש שם איזה ריק, תכבד אותו, תרגיש אותו, תכבדי את זה, תרגישי את זה. איך עושים את זה? הוא מתנה. הנה אופק אשכנזי במלוא עוצמתו. בוא תן לנו טיפ קטן, איך עושים את זה מהאי בריחה. הרי אנחנו אוטומטית בורחים לשעון זהב, לטיול בחול, למסעדה הטובה, וכמו שאמרת מקודם, ברגע שזה נגמר או ברגע שהשעון על היד, ובדיוק גם בשבת האחרונה דיברתי שברגע שסיפקתי את הצורך הזה של קניית המתנה, אחרי 5 דקות זה נגמר, אני מרגיש עוד פעם את החוסר. עוד פעם, האור נכנס לכלי, האור הסתלק, והכלי מרגיש יותר מרוקן אז, דווקא יותר מרוקן. אז איך מחזיקים את האור הזה בתוך הכלי? איך אנחנו יוצרים את עצמנו ככלי שיכול להחזיק את האור הזה, את השפע הזה? אני חושב מתחיל מאיזושהי הכרעה מוסרית. זאת אומרת, אחד המורים שלי, דני לסרי, קורא לזה הכרעה מוסרית. זאת אומרת, ההכרעה של איזה מין חיים אני חי. זאת אומרת, אוקיי, יכול להיות ש40 שנה עד עכשיו התנהלתי בדרך מסוימת, אבל ב40 השנים הבאות, אני אמשיך להיות אותו בן אדם שבורח, שמטשטש את חוויית החיים, שלא הולך עד הסוף עם האמונה שלו. וזה לא אומר פתאום לזרוק הכל, לעזוב את העבודה, לעזוב את הזוגיות, זה לא אומר, אל תעשה צעדים דרמטיים, אבל
תתחיל להקשיב פנימה, מתוך הבנה שהעולם הפנימי זה טרק לא פחות מרתק מהאברסט לדעתי. כי במקום שאני התחלתי להסתכל פנימה, וואו, גיליתי בתוכי עולמות שאני מטייל בהם עד היום, וזה ארץ שרק אני יכול לטייל בה, וככל שאני מטייל בה, ככה האדם מולי, זה לא מה שהילדים שלי, בת הזוג שלי, תלמידים ומטופלים שלי, ככל שאני מרשה לעצמי לטייל בארץ הפנימית שלי יותר, ככה כולם סביבי מטיילים בארץ הפנימית שלהם יותר, אז מגלים רגע מה זה אומר באמת להיות נוכח עם המערכת הפנימית שלך. בתחושת לבד אבל נעלם. העולם הפנימי הזה הוא מאוד מפחיד. אתה אומר, אתה יודע מה, בוא ניקח את זה רגע להתבודדות. בסדר? כשאני עושה התבודדות, אני יוצא לאותה התבודדות של הכמה דקות, של החצי שעה, של השעה הזאת, הלוואי וזה היה ביום, אבל בסדר? לאותו פרק זמן שאני מגדיר לעצמי את ההתבודדות, בלי שום מסיכים חיצוניים. זה פחד אלוהים, אופק. זה פחד, תרתי משמע, זה פחד אלוהים. כי סבבה, אז בהתחלה אני מתחיל לשאול את עצמי את השאלות, ואני עונה לעצמי את השאלות השטחיות האלה, אבל עם הזמן, פתאום אתה יודע, הדו-שיח הפנימי הזה, בסדר? הוא לא נעים, הוא מאיים, הוא מפחיד, מה יקרה, מה אני אגלה שם, איזה תיבת פנדורה אני עלול לפתוח בנקודה הזאת. בהחלט. הייתי אומר שכמו בהשקעות, שאתה רוצה להרוויח הרבה, אתה צריך מידה של סיכון. אתה יכול להמשיך עם אותה רמה של היכרות עם עצמך, אותה רמה של שמחה, סיכוי נמוך, אבל אתה רוצה להעלות את הסיכויים ובאמת לפרוס כנפיים ולגלות מי אתה באמת, ויכול להיות שנועדת להיות משהו שהוא איזה אור גדול בעולם, או אפילו לא, אפילו פשוט יותר אמיתי עם עצמך, יותר שמח, יותר מחובר. אז כן, הייתי אומר שיכול לעלות שם באמת איזשהו פחד או כאב או עצב מסוים. אז קודם כל, אם אתם מרגישים שזה, לא להיות עם זה לבד, זאת אומרת, תמצאו את המלווים, את המדריכים, את המאמנים, המטפלים, ברוך השם, עם ישראל משופע בהם עד אין סוף. אל תהיו לבד עם זה. זאת אומרת, יש דרך לעבור, תחפשו מורה או מורת דרך לעבור איתם, ואתם תמצאו. בוא נדבר רגע על הלבד הזה, בסדר? אתה נותן לי פה כל מיני הבזקים, והלבד הזה הוא בתחושה של הלא נוח, אתה יודע, כאילו כמוני כמוך, אני גם מתעסק וגם מלווה, אני לא מטפל, אני מאמן, אבל את בעלי העסקים האלה במקום הזה של הבדידות, של הלא להיות לבד, אוקיי? ואני לקחתי את זה לעולמות של בעלי העסקים. עכשיו, בעל עסק, שוב, הוא בעל עסק בין 8 ל-5, אחרי 5 עד 8 בבוקר, הוא בן אדם רגיל עם טרנינג, עם חליפה, עם ילדים, עם משפחה, עם עצמו, כל אחד בסמים שלו, אבל יש לו כמה כובעים. אבל הבדידות הזאת, או כמו שאני קורא לה, הבדידות העסקית הזאת, היא מלווה אותנו לאורך כל היום. ולבוא ולמצוא בעלי עסקים, ואנשים בכלל, שבאים ואומרים, help me, אני לבד, הם לא אומרים את זה, בסדר? אנשים לא אומרים אני בודד, אנשים לא אומרים אני לבד, הם אומרים כל מיני דברים מסביב. וכמו שאמרת מקודם, והנה זה עוד פעם נופל לי, כאילו, כדי שאני אוכל להעז ולבוא ולהגיד אני לבד, אני חייב להיות כלי מלא. זה בהחלט דורש איזושהי התפתחות, אני לא יודע איך אתה פותרת את זה, גיא, אבל אני כן מנסה להבין ולהתחבר על השפה של האנשים רגע לפני שהם אמרו אני לבד. זאת אומרת, שהם אומרים ריק לי, או אני לא מבין למה השמחה שלי לא, או הניצוץ החיים שלי כבוי, או חלש. הם יכולים להגיד כל מיני דברים כאלה, אני מרגישה שלא רואים אותי. אני מרגישה שמה שסיפק אותי בעבר כבר לא מספק אותי היום. והם חושבים שזה ירידה בדרגה, אני מסביר להם שזאת עלייה במדרגה. כי מכינים אותם עכשיו לאיזה אור חדש, כלים חדשים, אז בוודאי שהאור הקודם והכלים הקודמים חייבים להילקח מהם. אני מסכים איתך. בכמה מקומות של התפתחות, שם דווקא להסכים להיות לבד, להסכים להתבודד, זה השער להצלחה, זה השער לניצחון. ואת זה אי אפשר לעשות לבד. כי את הקפיצת מדרגה הזאת, אנחנו חייבים לעשות אותה עם עוד מישהו. וכמו שאני אמרתי, אנחנו מנסים לקפוץ וקשה לנו. גם אני ברמת ההתבודדות שלי, עשיתי את זה פעם,
עזבתי אחרי כמה דקות, ניסיתי עוד פעם, אחרי עוד פעם כמה דקות, וכשוואנס לקחתי איתי איזשהו מנטור או מורה רוחני לעשות את הדברים האלה, אז הוא החזיק לי שם את היד, אוקיי? זאת אומרת, זה מצחיק להגיד את זה, אבל זה התבודדות עם עוד מישהו שעזר לי. יכול להיות שהוא גם היה, ובהמשך הוא גם היה וירטואלי, בסדר? לקחתי אותו איתי פה על הכתף, הוא היה וירטואלי, אבל שמעתי אותו כל פעם אומר לי, עוד דקה, עוד 5 דקות, עוד 5 דקות, כי אנחנו, כמו שאמרתי מקודם, אנחנו לא יכולים לעשות את זה לבד. כי הנטייה שלנו היא לברוח למוכר, לידוע, לסייף סייט, זאת אומרת, לאדמה הזאת שאנחנו מרגישים בה בטוחים, ואנחנו לא צריכים לשמוט את הרגליים ולקפוץ לקומה הבאה שלנו. ואת זה אי אפשר לעשות לבד, ופה אני באמת מזדהה איתך, זאת אומרת שלא משנה כמה אנחנו נהיה שם מוקפים באנשים ומוקפים במשפחה, והנה אני אומר את המשפט הבא, המשפחה היא הגורם הראשון שמעכב אותנו מלהצליח, ולא כי הם אנשים רעים, כי הם באמת במקום הזה שהם רוצים להגן עלינו, וכולנו כבני אדם רוצים להגן, אנחנו רוצים את המוכר ואת הידוע, עזוב אותי מה יהיה מעבר לדלת, מה יהיה במחר, נכון, זה קפיצת מדרגה, השכל, אתה יודע מה, בוא, השכל שולט על הלב, בסדר? הנה, קח אותי לבעל שם טוב, שכל שולט על הלב, אבל הוא אומר, רגע, תישאר פה, את זה אתה מכיר, את זה אתה יודע. כן. זה באמת ככה שאנחנו נותנים לאותם קולות להישמע בקול רם מדי. אנחנו בעצמנו ילדים מול הקולות האלה, כביכול איזה אבא או איזה אמא אומרת לנו את זה. אבל כשמזכירים לי לזקוף את הקומה ולהגיד, רגע, אני בוחר להתבגר, אז אני מגלה שאלה קולות של ילדים, אלה קולות של פחד של ילד בן 6 שלא יאהבו אותו, פחד של ילדה בת 8 שינטשו אותה. וכשאנחנו מסכימים להיות ההורה, אז קורה דבר באמת נפלא, שהוא המבוא לכל מה שאנחנו באמת מבקשים. כשיש לי את הילד הפנימי הזה לחבק אותו, אני כהורה, אז יצא לי כבר מאות פעמים להגיד את זה לאנשים, אחרי תהליך שעברנו, הנה אתם כבר לא לבד יותר בחיים. זאת אומרת, זה לא משנה מי יעזוב אתכם בחוץ, יש לכם את עצמכם, יש לכם את החוויה שאתה או את הורה, ויש לך ילד או יש לך ילדה פנימית. והחיבור הזה, שהוא אחד מכמה חיבורים שיש לנו פנימה, הוא בעצם מוליד את החוויה שכל הזמן יש לי בפנים מקום מפגש, מקום לפגוש אותי. וכשיש לי את המקום הזה לפגוש אותי, העולם בחוץ הוא כבר מאבד מהמטען הרגשי של הסכנה להיות לבד. כי אם אני יודע שיש לי תמיד איזשהו עולם פנימי לחבק אותו, שם לאט הבדידות נרגעת. איפה נקודת ההיפוך אפילו, בין הילד הפנימי, אתה יודע שהילדה הפנימית, הילד הפנימית שתמיד מחליש אותי ומחזיר אותי שם לאותה ילדה פנימית, כמו שאנחנו אומרים, לבין הילד הפנימי או הילדה הפנימית, העוצמתיים דווקא שמחזקים אותי, כאילו, איפה נעשה שם, תקשיב, זה היפוך של 180. זה פתאום להבין שהילד הפנימי הוא זה שנותן לי את הדחיפה ולא זה שמושך אותי אחורה. נכון. זה באמת שאלה נהדרת, גיא, כי זה מסוג המהפכים האלה שמשנה חיים מכוננים, שאתה לא אותו אדם אחרי זה, שהבנת איך לבסס את ההיקשרות הזאת, כי אני מחזיר אותך להיקשרות, לבולבי. שבעצם הילד הזה, כל עוד לא לקחת עליו אחריות, ואמרת, אני אבא שלו, אני אמא שלה, אז בוודאי שזה ייראה לך כאילו הם הפרעה במרחב, או החלשה, או גוף הדרמה שלה, או הדרמה שלו. אבל ברגע שאתה מבין שאתה, כמו שאנחנו אומרים, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, הכל אחד, אז גם אני אחד. אז כל חלק בי הוא קדושה. אז גם הילד הזה, מה הוא בעצם אומר כשהוא מנסה להחליש אותי? האם זה סיפור שאני מספר? כי האמת היא שהוא תמיד מנסה להצטרף אליי, להתחבר אליי, להיות איתי. הוא רוצה את החיבוק, הוא רוצה את ההיקשרות, הוא רוצה את הקשר החם, הוא רוצה להרגיש שכל מה שלא קיבלנו כילדים, ואם קיבלתם אני מברך אתכם, את האישור הזה שאתם מעצם היותכם נפלאים ומהממים וראויים, זה מה שהוא חייב לשמוע כרגע, כי מי שלא היה לו את ההורה הזה בזמן אמת, עכשיו צריך לגדל את ההורה הזה, כן? כמו שאומרים, אף פעם לא מאוחר לחוות את הילדות. אז מה שאתה אומר לי בעצם, קודם כל אני ישר מתחבר אתם טובים בעצם קיומכם, וכאילו כמו שאמימה אומרת, הנה הילדה הפנימית שבך, תקבלי אותה, ותגידי, את ראויה בעצם קיומך, או אתה ראוי בעצם קיומך.
אתה אומר, בוא רגע נחבק אותו, מה שאתה בא להגיד לי כרגע, ולכולנו, לכל מי ששומע, אל תיפרדו מהילד הקטן שלכם. להפך, תחבקו אותו, תביאו אותו קרוב אליכם. אני רוצה להגיד שהוא השותף הראשון לעסק, ולפני בת או בן הזוג, כי באמת, כמו שרמזת מקודם, גיא, יש לו עוצמות מאוד גדולות לילד הפנימי. תחשוב על ילד שבין 5, 6, 7 שהוא בריא, איזה חוכמה יש לו, איזה נדיבות, יצירתיות. והוא זה שיש לו ראייה אחרת, ראייה באמת שהיא ילדית אבל גם חכמה. אתה מכיר את הילדים האלה שאפשר לשאול אותם ופתאום מביאים איזו יציאה מעולם אחר? זאת אומרת יצירתיות או חוש המצאה, ובעיקר גם את עוצמה רגשית, עוצמה שבסוף, אתה יודע, אנחנו ממגנטים, קונים קודם כל אותנו כבעלי העסק, ואחר כך את המוצרים שלנו. זאת אומרת, את האנרגיה, את התדר, את הנשמה, והילד הפנימי יש לו אוצרות לתת. זאת אומרת, אני אומר לאנשים שאני עובד איתם כל הזמן, יש לכם מה לקבל מהילד הזה, לא רק מה לתת לו. וכשמבינים שהוא באמת שותף שלי לעשייה, לכל עשייה, במערכות יחסים ובעסק, אז יש חוויית חיים של יש לי מה לקבל, אבל לא מבחוץ, מבפנים יש לי מה לקבל, מהגוף שלי, מהנפש שלי, ועוד תכניס אותי אפשר רגע לדבר פנימה, מהפרטים האלה, כן. תכניס אותי רגע פנימה לתוך כל התהליך הזה, ודווקא מהמקום הזה, אתה יודע, כל פעם שאתה אומר את השינוי, עולה לי, אני מחליף את המילה מה שנקרא, אני עושה לה שיום, לניצוץ הזה, שזו השיטה שלך למעשה, אני רוצה שתיקח אותי פנימה לקשורים, למרכז שבנית, שפיתחת, ותן לי רגע להיות זבוב על הקיר מה קורה שם, שוב כמובן לא בפרטים של לקוח כזה או אחר, אלא במה קורה בהוויה של המרכז הזה, מה קורה שם בין, לא יודע, בין הקירות או בתוך כל ההוויה הזאת, איך יוצרים את הניצוץ, הרי כדי שניצוץ ייווצר צריך חיכוך, וצריך חיכוך חזק, ואז מגיע הניצוץ שמדליק למעשה את כל הבעירה. כן, הבשורה הטובה היא שהפוטנציאל הוא תמיד קיים שם לחיכוך הזה, הוא ממילא נמצא. אז אני חושב על זה בתור בית ספר למוזיקה, גיא, כי כל אדם הוא בעצם מזמין להקה כזאת עם 4 נגנים. אז יש לנו גוף שהוא מרכז התחושות, ויש לנו נפש שהיא מרכז הרגשות. ויש רוח שבשונה מכל מיני תפיסות, הרוח היא מרכז השכל, ההבנות, אמונות, דעות, מחשבות שלנו. ויש לנו את הנשמה שזה האור האלוהי, שהוא היה תמיד, יהיה תמיד, ובעצם כל פעם הוא בא ומתלבש בגוף וכו' וכו'. וכשבאים אנשים לקורסים או לקליניקה, אז ישר אני רואה אותם בעצם להקה של 4 נגנים, אבל מה לעשות שה4 נגנים האלה לא למדו לנגן ביחד. אז כל אחד לוקח כלי, והגוף רוצה, לא יודע, ממתקים, והנפש רוצה להתרגש. ריבונו של עולם, איפה המנצח על כל עלי הזעקה הזאת? מי זה המנצח שעושה את הסינכרון ואת ההרמוניה, כדי שלא נשמע כמו להקה שאתה יודע, פעם ראשונה נפגשים, וכל אחד מחצרץ או מטרבן איך שבא לו. אפשר להגיד שניחנתי בשמיעה המוזיקלית של בני אדם, לא של כלי נגינה. אני שומע את הצרימות ומאיפה הן מגיעות, פחות או יותר. אז השאלה שאדם שואל מי אני, אז קודם כל אתה המנצח של הלהקה הזאת. אתה הסולן, או זה שמאחד את כולם, רגע מנהיג את הלהקה, בוא נגן ביחד. וזאת העבודה בעצם בקשורים, להבין שאנחנו מגיעים 4 מטיילים בארץ זרה שנקראת כדור הארץ. ובתהליך הזה של נקרא חיים, אנחנו לומדים לדבר אחד עם השני. זאת אומרת, מכירים מה זה השפה של הגוף, מה זה השפה של הנפש, מה זה השפה של הרוח והנשמה, ואיך ליצור תנועה ביניהם באופן שתוליד הרמוניה, כבוד הדדי, שינגנו ביחד ניגון הרמוני ולא כל אחד עם עצמו. כמו התאים בגוף, אתה יודע שכל תא בגוף עובד למען כל הגוף. ותא שלא עושה את זה נקרא תא סרטני. אז אני אשאל אותך, אתה יודע מה, אני רוצה להתקיל אותך בשאלה. מי הכנר הראשי? אם אני המנצח, אז אני המנצח, אני עומד גם מבחוץ, ואני רואה כאילו את כל 4 נגנים, כאילו מבחוץ, מהצד השני. בסדר, זה אני מבין, אני המנצח, אני חייב לצאת רגע מעצמי, ולראות מעצמי כאילו או במרכז, או מישהו אחר שיראה את זה עבורי. אבל מתוך 4 נגנים שאמרת, מי הוא הכנר הראשי לכל הלהקה הזאת? או לכל התזמורת הזאת? אני אוהב את השאלות שלך, זו שאלה נהדרת. יש בזה התפתחות.
אם אתה תלך למשל לחב"ד, אז יגידו לך, זה ברור, מי הכנר הראשי, השכל שליט על הלב. אני לפחות מניסיון חיי, הרי איפשהו באזור גיל 5 אימצתי את השכל, אבל גם בתור מנגנון הגנה, לא להיפגע. אז אני מסתכל על המודל הזה ככל שהתפתחתי, עם איזושהי זווית חדשה, נקרא לזה, שאמרתי, הלב הוא המלך. אוקיי. עד כדי כך שיש לי אדם יקר שעבר אצלי באחד הקורסים, והוא עשה כתובת קעקע של הלב הוא המלך, כאילו הלב יושב על איזה כיסא מלכות, וככה זה מזכיר לו. שאנחנו יודעים שביהדות לא עושים כתובת קעקע, אבל הוא עשה, הלך ועשה. הוא עשה, כל אחד כל אחד העניין שלו. אז אני בקורסים, בשנים הראשונות, הכתרתי את הלב כמלך, ואמרתי, השכל הוא באמת המשנה למלך, כי הלב הוא אותה פעימה של יודעת אותנו, האינטואיציה שלנו, הרגשות שלנו, ההוויה השמחה והאנרגטית שלנו. והשכל צריך להיות, אתה יודע, כמו המנהל הזה, אבל כשיש בעלים לחברה, אז המנהל יודע את מקום. היום אני יותר במקום אחר, אפשר להגיד, עוד התפתחתי לעוד מדרגה שם. אני אומר, יש פה בכל המערכת הזאת, זה לא מנהיג אחד שקובע וסמכותני, אין כאן איזה פרעה, אלא יש כאן הוויה, אתה יודע, בהוויה, בשם הוויה יש 4 אותיות. ויש לנו, כל חלק יש לו בו את הניצוץ האלוהי, שבשלב מסוים הוא זה שרוצה להביא. לפעמים הגוף יודע אותך יותר מהנשמה אפילו. כי הנשמה, אתה יודע, היא יודעת את התוכנית בגדול של מה אני אמור לעשות בחיים, אבל אין לה רמזורים אדומים לנשמה. היא רוצה להריץ אותך עכשיו, להגשים הכל, ואין לה זמן ומקום, אין לה תחושה של שלבים, של הבשלה. היא רוצה כאן ועכשיו. והרוח גם, יש לה מין ממד כזה של שיטות, זאת אומרת, היא מתענגת על תנועה. אז לפעמים הגוף יודע, כי הגוף הוא החלק הכי ארצי, הכי נוכח בתוכנו. לפעמים זה צריך לבוא מהנפש, מהמקום שמרגיש. כמו שתמיד אומרים לי, אני אחשוב על זה, אז אני מוסיף וגם תרגיש את זה. כי... אוקיי. אני מזהה שאתה כל הזמן הולך בדואליות הזאת, אוקיי, בדו-סטריות הזאת, זאת אומרת, המוח שליט על הלב, אבל הלב הוא המלך, והמוח הוא המשנה למלך. זאת אומרת, זה כל הזמן, אתה מוביל, זה כל הזמן ספירלה, זה ספירלה כאילו, זה שתי ספירלות, אולי כמו DNA, אם אני מנסה לצייר רגע את המונח הזה, זה שתי ספירלות שכל הזמן עולות למעלה? כמו שאני אשאל אותך, מי הבוס בזוגיות שלך? בוא, זו תשובה חד משמעית, לגמרי, בוא. אבל באמת, באמת, אם אנחנו רוצים להיות בבית שבו פתאום הילד מביא משהו, ואז מחליטים לפי הילד, פתאום האישה מביאה, הבעל מביא, אנחנו לא רוצים באמת לחיות במערכות יחסים, גם בחברות ישראליות זה ידוע, שהבוס הוא זה שהעובד יגיד לו מה אתה צריך לעשות, וזה אחד מהיתרונות שלנו כחברות ישראליות. יש משהו שאין היררכיה, ואנחנו לא מקבלים היררכיה, עוד מהמדבר ניסינו לפטר את משה כמה פעמים, אנחנו עם קשה עורף במובן הכי חיובי. לא רוצים להמליך אף מלך מוחלט ואבסולוטי, ובסוף אם יש כזה אנחנו שונאים אותו ורוצים להפיל אותו. אבל בוא רגע נדבר גם על פרשת השבוע. הנה הגענו לפרשת השבוע, היתרו שזה פרשת השבוע שלנו. אנחנו עם קשה עורף, אין ספק, אנחנו עקשנים לגמרי, אבל אנחנו כן רוצים שיהיה לנו מנהיג. וכשמשה לא ירד מההר, בנינו לנו עגל זהב. זאת אומרת, היינו צריכים איזה משהו להיאחז בו בדבר הזה. כן, אבל זה גם תודעה של עבד, זאת אומרת, היינו עדיין בתודעה של עבדים. במובן הזה שאני יכול להמליך עליי כרגע, אני רוצה שהשכל ימליך עליי ואני מייצר איזושהי תודעה, ואז פתאום הלב בא ואומר, אבל גם אני המלך כאן, אז אני מצרף אותו. זאת אומרת, החיים הם באמת ריקוד צבעוני של כל החלקים, שהרוח של מנהיגות צריכה לבוא מזקיפות הקומה של ניגוד הרמוני של 4 החלקים. ואני בהחלט לא אשתף פעולה יותר עם מישהו שיגיד לי, זה המלך שלך, או זה המלך שלך. לא, לא, לא. הניגון הוא המלך, הדיאלוג הוא המלך. ובעיקר, אתה יודע, מלך מלכי המלכים, ריבונו של עולם. כן, זה ברור שהוא המלך שלנו, זאת אומרת, אבל אתה לא אומר פה, אני הוא המלך. אין, כל ההוויה שלי, כל 4 נגנים שבי, הם המלך, אבל הלב הוא המלך הראשי, אוקיי? וכמובן שיש את מלך מלכי המלכים, שהוא לא במשוואה הזאת בכלל, הוא כן מלמעלה, אולי הוא הנשמה, אולי הוא הרוח, כל אחד יחשוב מה שהוא רוצה. ניתן לך דוגמה, בסדר?
דוגמה באמת פרקטית. בלב שלי, העונג הכי גדול שלי בא מצמיחה אישית והתפתחות אישית. זאת אומרת, אני יכול להקיף את עצמי בספרים ובקורסים ובאנשים שמלמדים אותי, וזה מה שבעצם עשיתי מגיל 25 עד היום, זה 18 שנה, זה חי שנים שאני חי בצמיחה, ומתוך הצמיחה יצרתי קורסים, יצרתי מרכז, זאת אומרת, מתוך הצמיחה שלי צירפתי לאחרים. היום, בשנה האחרונה, אני במהלך אחר, אני שם דגש על ההשפעה, ושם אני צריך הרבה יותר שכל, אתה יודע. אם אני רוצה לייצר יותר השפעה, לייצר איזושהי פריצת דרך בהשפעה שלי על העולם, יותר להשאיר חותם. ועם הספר הזה של משל שאני מוציא, אני כבר בהכנות לספר הבא, שאני רוצה לחמש את התפוצה שלו מאשר הספר הזה. בשביל זה אני חייב יותר את השכל. אני חייב שיותר ישים לי דגש על אסטרטגיה, על תוכנית, על להתנהל יותר נכון, על לתרגם את המונחים הגבוהים שלי למשהו שיותר במיינסטרים, ולפגוש אנשים שהם עד היום לא עקבו אחריי. אבל להגיד לך שהשכל הוא המלך, הוא אסטרטג, אני חייב אותו. אני נותן לו למלוך במובן שאני מקשיב לו ונותן לו את הכבוד ואת הכיסא לנווט אותי. ואני יודע שאם אני רק אלך אחרי הלב, אז וואלה, אני אמשיך לצמוח, וההשפעה לא תהיה איפה שאני רוצה. אבל זה אי אפשר להגיד שעכשיו המלכתי לתקופה, אתה יודע, כמו בתקופת השופטים, שאנשים ככה בפשט חושבים שזו הייתה תקופה רעה לעם ישראל. אני חושב, ואחרים חושבים שזו הייתה תקופה מבורכת. כי כל פעם בא השופט משבט אחר, הנהיג משהו, אבל הוא לא רצה להמליך את עצמו כמלך. ואתה יודע, זה נכון שאומרים... בואו ניקח את זה לימינו אנו, ושוב אני לא נכנס לפוליטיקה, כאילו, תחלופה זה דבר טוב. תחלופה זה דבר טוב, בהחלט. נסיים את זה פה, תחלופה זה דבר טוב. אבל רגע לפני שאנחנו נפרדים, אופק, אני חייב שתגיד לי, אני גם אקח אותך רגע לספר, אבל איך אני מנקה את כל זה? וזה המקום שהספר שלך, אולי תעשה לי איזשהו טיזינג קטן לספר, ותגלה לי מתי באמת הוא יוצא, ומתי אני יכול, יאללה, לרכוש את הספר הזה, כי אני באמת רוצה, והספר, לנקות את עצמי מהמקום הזה, והספר קראת לו, ניקוי רעלים רוחני, המסע לריפוי הבדידות. זאת אומרת, וכמו שאמרת מקודם, זה התמכרות, הבדידות זה התמכרות, זה רעל, ויש מי שמתמכר לאלכוהול, ויש מי שמתמכר לסמים, ויש מי שמתמכר לצורך הזה לקבל את החיזוק שלו מבחוץ, ואתה בא ונותן, אני מקווה, לא יודע, אני מחכה לקרוא אותו בשקיקה, כלים פרקטיים, לאיך אני מתנקה בדבר הזה, איך עושים את זה? תן לנו איזה כלי אחד לניקוי, תגלה לנו קצת. אוקיי, אז דיברנו באמת על למשל, יש הרבה אנשים שהם לא בחיבור לגוף שלהם, וזאת חוויה של בדידות, כי הגוף הוא איזשהו כלי, באמת כלי קדוש, וכל מה שבעצם חווינו בחיים נקלט בגוף, אנשים לא יודעים את זה, שיש בגוף הזה מכשיר הקלטה מיומן, שמקליט את כל החוויות שלנו, גם המענגות, גם הצורמות. אז אחת מהדרכים בעצם לגשת לניקוי רעלים רוחני, שזה מפורט בספר, זה איך אני ניגש לגוף, מכבד את הגוף, ומאפשר לגוף לעבור את הניקוי הזה בשורש, כי גם אם הבנתי שלא יודע, שאבא היה עסוק מדי, ושאמא הייתה, לא יודע, עצובה, אני מבין את זה, אני יכול לסלוח להם בשכל, אבל איך סולחים באמת? חייבים לסלוח דרך הגוף. זאת אומרת, הניקוי בסוף מורגש דרך הגוף. מה מגיע קודם? הנה עוד פעם הדואליות שלך, אני סולח בשכל, אני סולח בלב, או אני סולח בגוף, אני מוציא את זה, מה שנקרא, את האנרגיה השלילית הזאת, מבין הכלי שלי שהוא הגוף? בדרך כלל אנחנו נמצא שאנשים הם יותר בשכל שלהם רוב היום, יותר במחשבות. אז גם אם אני ניגש לאיזשהו נושא, אני קודם כל כנראה חושב עליו. אחר כך אני מתחיל להרגיש אותו יותר, ואם אני ממש נשאר ומתמיד, אני גם מרגיש את זה בגוף, את החוויה שבגוף כבר אין לי צרימה, בגוף אין לי כבר כיוון מול נושא מסוים או אדם מסוים. אבל באמת שזה תהליך שמפורט בספר, ברוך השם, 270 עמודים של מסכמות 5 שנים של עשייה עם 6,500 תלמידים, אז אני שמח להגיד שהספר הוא כבר בהגרעות אחרונות, עניין של שבועיים. מתי הוא יוצא? אופק אשכנזי, מתי הספר יוצא? והנה רגע, שנייה, מאזינים יקרים, אני פונה אליכם עכשיו ישירות, סקיטו והגבירו את הווליום איפה שאתם לא נמצאים. אני הולך לשאול את אופק אשכנזי שאלה, ואני רוצה תשובה חד משמעית. אופק אשכנזי, מתי אני יוכל לשים את הספר הזה על יד המיטה שלי? עניין של שבועיים. עניין של שבועיים. חברים, שמעתם?
מאזינים יקרים, עניין של שבועיים, ניקוי רעלים רוחני, המסע לריפוי הבדידות, עוד שבועיים. באופק, איפה אפשר לרכוש את הספר הזה? בוא, אני כולי נרגש ממנו, אני מחכה לו באמת. יש לו מכירה מוקדמת, אפשר להגיד שמתוך 200 עותקים שאני מדפיס, כבר רכשו בערך 75, אז תלמידים... ומי שרוצה לרכוש, איפה אפשר למצוא אותך עוד בכלל, אופק? אז פשוט להקיש בגוגל אופק אשכנזי, אתם תראו את האתר, אתר קשורים, מרכז שלנו, קורסים, טיפולים, והספר יש בעצם לינק שאני אשמח אם תוכל לשים אותו ככה בפודקאסט, לינק פשוט לרכוש ברכישה מוקדמת וגם כרטיס לכנס ההשקה שיתקיים ב10 במרץ, והלוואי שהמדריך הזה לניקוי יגיע באמת לעשרות אלפי ישראלים ויעזרו לנו לעבור פה ניקוי, כי כולנו מרגישים שזה זמן לנקות, הרבה לפני פסח. אז הנה, אופק אתגר אותי, והפרק עם אופק, אני עכשיו מחויב להעלות אותו הרבה לפני השבועיים האלה, ואני מבטיח לך אופק, תשלח לי את הקישור להרשמה מוקדמת, אני אשים אותו, אני כבר מצביע למטה, מה לעשות, הגוף מדבר, אני אשים אותו בתיאור של הפרק שנמצא בפודקאסט ואיפה שלא יהיה, ורוצו, תלחצו על הקליק, תרכשו את הספר הזה. אני הולך להגיד לך שמיד שאתה שולח לי את הקישור, אחרי הפרק הזה, אחרי ההקלטה הזאת, אני הולך ורוכש את הספר, כי באמת, אני עוקב אחריך ועקבתי גם אחרי שהתייעצת איתנו. רגע, בוא נשאל את השאלה האחרונה הזאת, למה התייעצת בכלל עם העוקבים שלך? איזה כריכה? אני זוכר שאתה שאלת כמה פעמים איזו כריכה, מה יותר מתאים לכם, מה יותר מדבר אליכם. למה? זה שלך. זה שלי ולא שלי, כי אנחנו כל הזמן עשויים מכל האנשים שהשפיעו עלינו מגיל 0 עד היום. ולפחות הקורס הזה, בעצם הספר הזה של הניקוי, מבוסס בחלקו, ברובו, על תכנים של קורס שנקרא ניקוי רעלים רוחני. האנשים שעברו איתי את הקורס פעם ועוד פעם ועוד פעם, בוודאי חלק מהנשמה שלהם הוא בדבר הזה. אז אני לא מתיימר להגיד זה שלי, קודם כל אני צינור לאור הבורא, זה בוודאי. וגם אנשים שהשפיעו עליי, אני רוצה לקבל את דעתם, ודעת זה חיבור, כמו שאתה יודע, דעת זה לא רק ידיעה שכלית, אלא דעת זה חיבור, אז אני בעצם מקבל את דעתם ואת האישור שלהם ואת הנוכחות שלהם, וגם דרך לשתף אותם שעומד לצאת הספר, כן? זה גם חשוב. אופק אשכנזי, אז קודם כל תודה רבה לך שבאת לפרק הזה, באת להתארח בפודקאסט הזה. ולכם מאזינים יקרים, אם אתם קיבלתם משהו, ובטוח לקחתם משהו, כי אני לקחתי מפה המון המון המון, ואני רוצה לשתף אתכם שבדרך כלל שאני אחרי שיחה כזאתי, אני יודע מה הכותרת של הפרק, בסדר? אני לא קובע את הכותרת לפני, אבל הפעם אני הולך ולהקשיב עוד פעם ועוד פעם לשיחה שלי עם אופק, כי אני חייב לדלות משם את הכותרת המדויקת שתהיה לפרק. אופק אשכנזי, מרצה, מטפל ומפתח שיטת הניצות, הבעלים של מרכז קשורים, ובעל הספר ומחבר הספר ניקוי רעלים רוחני, המסע לריפוי הבדידות, שיוצא ממש בקרוב לעולם. תודה רבה לך. תודה גיא, נהניתי מאוד, תודה רבה.